חזרתי לחולדה בשנת 42 בפעם הראשונה לאחר שלא הייתי בה מגיל 3. במשך כל השנים האלה רציתי להגיע ואף פעם לא הסתדרו הדברים, וכשהגעתי לחולדה באתי מפני שבחולדה היה גרעין שעמד לבוא לחניתה ואני הגעתי יחד איתו. הדבר הראשון, רצתי הנה ואז נזכרתי בכמה תמונות ילדות רחוקות ומטושטשות מאוד, אבל כאשר הייתי כאן הרגשתי שאני רואה ממש את הימים הראשונים. מעבר לחלונות האלה היה כאן בשטח הזה שעכשיו רואים את חומרי הבניין גן ירק קטן, זכור לי בצל ירוק זרוע בשורות, ואנחנו הילדים שהיינו כאן, היו כמה מהם גדולים ממני, היו כמה מהם קטנים ממני, אני חושב שהייתי בן 3 אז, ואז התקדם אלינו מהכיוון הזה הרוקח גרין. היה איש כזה, הרוקח גרין, הוא בא עם רובה ציד זכור לי ועם מגפיים, אינני יודע מאין. הוא התקדם, כשהגיע אלינו אמר ילדים תהיו בשקט, ילדים תהיו בשקט. שושנה חולה, ואפשר להגיד שהזיז אותנו עד מאחורי הבית. זאת תמונה אחת. תמונה שנייה אפשר לראות בכיוון הזה, שלים הגדולים, ומה שזכור לי, אישה הולכת וילד מחזיק בסמלה שלה ובוכה, והאישה עסוקה, היא מחזיקה עוד ילד על הידיים. ושנים ראיתי את התמונה הזאת מול העיניים, מפני שזאת הייתה אולי התמונה האחרונה שזכורה לי מאמא שלי. כשהייתי בן 3, אמא חלתה בקדחת ונפטרה כאן, ואבא נשאר עם 2 ילדים הקטנים. יש כאן מכתב שסבא אהרון כתב בשנת תר"פ ב-1920. שלום חביביי, איתמר רוביניק. בעוד 3-4 ימים נתראה, ואני אביא לכם מתנות לכבוד ראש השנה. אל תקדחו, היו חזקים ובריונים ושחקו יפה. נתראה בקרוב, ואני אהיה איתכם 3 ימים ואספר לכם סיפורים, וגם נזרע בעציצים פרחים שונים. שלום לכם יקיריי, אני ממהר לגמור כי בקרוב הרכבת תעבור. אבא שלכם אהרון. האישה בפתח העומדת ומשקיפה ליד הדלת היא אמו שושנה, והפתח שלידו היא עומדת הוא כנראה החדר שבו גרה המשפחה ובו נולד איתמר. ניתן לראות את החדר הזה שהוא משוחזר היום בבניין. זהו החדר שככל הנראה נולד בו איתמר. כרגע הוא בשחזור, כשהרצפה, נראית הרצפה המקורית של הבית, שהיא עדיין לא לגמרי משוחזרת. לוין היה, לוין למד איתי בכיתה. רודבסקי גם כן למדה איתי בכיתה. יוחנן ארקין היה גם כן איתי בכיתה. יוחנן ארקין הוא שכן של אבא. כן. זה אחרי אבא? לא, שיגנה. סבא פקר?
שנת הנ"ד לחייו. מה זה נ"ד? 54. זה קצר מאוד. זה תע"ה, אני נולדתי בע"ז. סבא, מרדכי צבי פקר, אבא של אמא. היו לו בת ובן, שושנה אמי ושלמה, ואז הסבתא רעייתו נפטרה והוא נשא את בת אחותה ושמה בתיה. לבתיה נולדו 4 ילדים, דודי משה, יצחק, יעקב והדודה טוניה, והם האמא של האחים החורגים שלי, כל 7. כפי שסיפר לי הדוד משה, יום אחד נודע לו שביתו שושנה, שעלתה לארץ כשנה קודם, היא באה אחרי אבא שלי, שניהם באו ביחד לארץ אחרי שאבא כבר היה 3-4 שנים קודם, והיא נסעה עם אבא לארץ, ואז חזר למקרוב איש מאותה עיירה שלהם, רוקיטנה, וסיפר שהבת של מרדכי צבי פקר אין לה מה לאכול, היא מגישה במטבח הפועלים ביפו והיא הולכת יחפה. סבא ארז מיד מזוודה, לקח איתו מעט כסף ונסע ונשאר בארץ. פרצה מלחמת העולם ואי אפשר היה לחזור. המשפחה נשארה באוקראינה והוא בארץ, ומעט הכסף שהיה לו הוא קנה כרם בכפר סבא, כרם שקדים, ואז הוא חלה מאוד, תנאי החיים היו קשים מאוד והייתה לו מחלת קיבה, והוא ממש גבה בתנאים הקשים האלה שלא היה מי שיטפל בו. אמא שלי אז הייתה יחד איתו, הוא בא אליהם לחולדה ובחולדה הוא נפטר, ואז הביאו אותו לקבורה כאן בעקרון. היום בית הקברות הזה נקרא בית הקברות של מזכרת בתיה, ואנחנו מדברים עכשיו על מה שהתרחש לפני 82 שנים. סבא אהרון נתגלו במפתיע בעין חרוד כאשר איתמר כבר עבר את גיל 70. הם נכתבו אל רחל אשר טיפלה בשני הילדים לאחר מות אמם שושנה. באחדים קטעים אל איתמר או אל איתמר רוביניק. המכתב השני מיום ד' חשוון תרפ"ב, בעוד 6 ימים איתמר בן 5. סבא כותב מנהלל: כל הילדים של ראשוני נהלל שהו עם האימהות בנצרת בחודשי החורף הראשון. איתמר מאומץ על ידי דבור הדיין בנוסף לבנה משה, וביניה על ידי סוניה בלוך ולה בת בגילו צפרה. איתמר ולביניק החביבים, מה שלומכם? ומה אתם עושים כל היום? הייתם אצל הים? הראיתם אוניות גדולות גדולות וסירות קטנטנות? אולי בעוד 3-4 ימים אני אבוא וניסע יחד למהלול, ומפה תיסעו לנצרת, שם מחכים לכם ישובעם והדסה, צפרה, וגם עוד מעט יבואו אבשלום, גאולה ולאה. שלום לכם יקיריי, שלחו לי דברים טובים, כי פה אין שום דבר. אני גר באוהל באמצע השדה ומתגעגע אליכם. שלכם אהרון, מהלול, מוצאי שבת, ד' חשוון, תרפ"ב. אולי קיבלת במקרה את מגפיי אצל הסנדלר הספרדי חיים חיון, שלחי לי אותם.